לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד סלים לחמניות, על ספסל אחר סלים עגבניות, על ספסל אחד סלים גרעינים, על ספסל אחר סלים לפפונים. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד סלים מרגרינה, על ספסל אחר סלים חומוס טחינה, על ספסל אחד סלים כל מיני, על ספסל אחר סלים עיתוני. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. ילד, מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום מיד, הלא גם הגברת צריכה ספסל אחד. סלים לחמניות, על ספסל אחר סלים עגבניות, על ספסל אחד סלים גרעינית, על ספסל אחר סלים מלפפונים, על ספסל אחד סלים מרגרינה, על ספסל אחר סלים חומוס טחינה, על ספסל אחד סלים כל מיני, על ספסל אחר סלים עיתוני. ילד, מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום מיד, הלא גם הגברת צריכה ספסל אחד. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. ביצים, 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 ביצים. בוקר טוב, בוקר טוב, נו מה אוכלים מהבוקר? הילד קם, הילד ער, ואבא ממהר. מה לעשות? יש עצה, בשלי ביצה. עוד ביצה. ביצים, ביצים, ביצים. ערב טוב, ערב טוב, נו מה אוכלים הערב? יש לי שמן ומחבת, ועוד מעט מתחיל מבט.